נמרוד גאון, שנפל בתעלת סואץ במלחמת יום הכיפורים, כתב מהחזית מכתב לחברתו עמליה. אני שומע שוב ברגעי השלווה את ג'נס ג'ופלין, שר הבלוז ישן על בובי מגי, רביעה קאמרית מנגנת, מוזיקה צלולה, מעבירה בי שוב אותן צמרמורות עונג ידועות. אבל אני חייל, ואל תבכי לי ילדה. אני מוסיף ללכת, מוסיף בשביל הצער, מושך במעלה הדורות רב החתחתים, מעליי ציפורים דועות, חופשיות, והרוח במרחבים כמו קורת תיגר, אבל אני חייל, ואל תבכי לי ילדה. אהבתי רגעי זיכרונות וגעגועים טרופים, על השולחן סיפורים של צ'כוב, כאבן שאין לה הופכין, כי אני הוא אדם המחופש לחייל, כפות בכתונת משוגעים. אז בכי לי ילדה, על רגעי הבדידות, על הציפיות, על השנים, ובכי על שני לבבות אוהבים ורחוקים.